השאלה שלך על פי הפשט? למה? את זה אני מרגיש יותר מאשר זה. לא, זה על פי הסוד. מה על פי הפשט? סתם, זה על פי הרמז. מה על פי הפשט? למה אני מזדהה עם הכיסא או עם הגוף שלי יותר מאשר עם הכיסא? זה על פי הפשט. נכון. מה הרמז והדרש? לא, מה הרמז? למה אני מזדהה עם זה או יותר מאשר עם זה? מה הדרש? הרי הם שני צורות. שניים שווים. אם אני רואה אחד, איך אני פתאום רואה שתיים? מה הסוד? מה שורש השאלה הכי עמוק שלך? שורש השאלה שלך מתחיל בשאלה הבסיסית ביותר. איך העולם קיים בכלל? הרי אני שואל לך, הרי השאלה שלך היא ביטוי של שאלה יותר עמוקה, של השאלה, איך בכלל העולם קיים? אם יש מהות אחת, איך במהות אחת יש שתי צורות? זה בעצם השאלה יותר פנימית. מאחר שאת הכל מקיפה מהות אחת, הכל עשוי מאותו דבר, אז אם הכל עשוי מאותו דבר, איך נראה שני דברים שונים? איך נהיה שתיים? הרי הכל עשוי מאותו דבר. איך פתאום נהיה שתי צורות שונות אם הכל עשוי מאותו דבר? אתה מבין? זה שורש השאלה. או איך זה שזה גם יש וגם אין? זה בעצם שורש השאלה. ואצלך זה מתלבש בשאלה של רגע, אבל אם זה אותו דבר, למה אני חווה את זה ולא חווה את זה? למה? כי יבוא מישהו טיפש ויגיד לך, אתה יודע למה אתה חווה את זה ואתה לא חווה את זה? כי משהו. אבל אם אתה תהיה מספיק חכם, אתה תיכנס עוד פנימה, ואתה תגיד, כן, רגע, אבל גם זה אותו דבר. עד שאני כאילו מגיע לאחדות, שתכלול את המציאות, אבל בכל זאת יש תסולות? יש שאלה כללית. יש שאלה כללית, יש שאלה כללית. תראה, יש פה שני שכלים. יש את השכל שאומר, אין הבדל ביני לבין הכיסא. יש את השכל שאומר, יש הבדל ביני לבין הכיסא. יש הבדל ביני לבין הכיסא זה נפרדות, אין הבדל ביני לבין הכיסא זה אחדות. התפיסה שאומרת, יש הבדל ביני לבין הכיסא, היא שואבת את כוחה מהנפרדות שבמציאות, מהצורות. התפיסה שאומרת, אין הבדל ביני לבין הכיסא, היא שואבת את כוחה מהאחדות של המציאות, מהמהות. רגע, זה כאילו לשאול... ובעצם הש... כאילו זה גם לשאול איך יש אותי ויש עוד משהו? כן, לדוגמה. איך בכלל יש עוד משהו? איך יש שני דברים אם יש מהות אחת? השאלה שלך, יש שאלה שמקיפה את השאלה הזאת. שאלה יותר פנימית, מאחר שיש מהות אחת, איך יש שתיים? עכשיו שנייה לגמרי. אבל אפשר... ועד שלא תמצא תשובה לשאלה הראשונה, הפנימית, לא, לעולם לא תמצא תשובה שתספק אותך לשאלות האלה. אבל לא יכול להיות, נגיד, שאני... כאילו שיש לי חשיבה דמיונית, נגיד, ש... מה יקרה? לא יכול להיות מצב שנגיד אני אראה, היחס שלי יהיה זהה בכל הצורות שקיימות במציאות. אני אומר... אבל אז לא תהיה קריאה. רגע, הכוונה שלי... לא יכול להיות שאני אמצא תשובה לשאלה שלי ועדיין אני לא אמצא תשובה לשאלה המהותית יותר. לא יכול להיות. אין אפשרות. אין אפשרות. למה? אם אני למשל... השאלה שלי נוצרה מזה שאני באופן אישי מרגיש... תראה, אתה יכול למצוא תשובה, אתה יכול למצוא תשובה לכל שאלה בעולם ולמצוא תשובה לשאלה הראשונה. אבל אתה לא יכול למצוא תשובה שתספק אותך ב-100% לשום שאלה בעולם בלי שתמצא תשובה לשאלה הראשונה. זאת אומרת, כל השאלות שיש בעולם, אתה יכול למצוא להם תשובות, בלי קשר לאיזו שאלה עמוקה. אי אפשר למצוא תשובה, איפה אוכלים צהריים? פה, הנה, שאלה, תשובה. ואם אתה רוצה תשובה שתספק אותך ב-100%, שאתה 100% תהיה שלם איתה, אתה צריך למצוא תשובה לשאלה הראשונה. כן. מה אתה אומר? אבל בסדר, אבל אני עכשיו רוצה לשאול על מה ששאלתי. אבל לא יכולה להיות תשובה, נגיד, תשובה מקומית. האם זו תשובה הזאת אפשרית? שיכול להיות שאני, בגלל התנאיות מסוימות, אני פשוט מזדהה עם הגוף שלי מאשר... בגלל השאלה מסוימת. אוקיי, ואיך נוצרות ההתניות? לא, אבל... לא, אבל אני לא משנה, הרגלים, אבל לא יכול להיות מצב שאני... היחס שלי יהיה זהה לכולם, לכל הצורות שקיימות? לא. עדיין אני קיים, ואז עדיין יש את השאלה... אי אפשר, איך יכול להיות? אם אתה תחווה,
שאתה חווה את אותו תחושה כלפי כל הצורות, אז אתה גם צורה. זאת אומרת, אתה צריך לחוות את אותו תחושה כלפי כל הצורות, אז כבר אין דבר כזה אני יותר. מה זה אני? אני, זה אומר, יש דבר... אבל אני זה לא הגוף שלי, אבל אני זה מהות אחרי... כשאתה אומר אני, יש משהו כזה? אוקיי, כשאתה אומר אני, יש משהו שהוא אני? מה? כשאתה אומר אני, יש משהו שהוא אני? כן. אוקיי, מה זה אומר שהוא אני? אתה חווה שינוי. מה? אבל למה הוא אני ולא זה אני? אולי זה אני. אני אמר, הוא. למה אתה אומר, זה אני ולא זה אני? אם אתה תרגיש את אותה ממשות לגבי האני ולגבי דבר אחר, כבר לא תרגיש שאתה קיים. הקיום שלך תלוי בכך שאתה לא מרגיש את אותו דבר כלפי כל הצורות. לא הבנתי, אם אני ארגיש שהגוף שלי שווה לכל הצורות האחרות, מה, אני לא יהיה קיים? למה שאני לא קיים? לא שהגוף שלך. אתה יכול להרגיש שהגוף שלך שווה לכל הצורות ולהיות קיים. וגם הנכסים שלי... כן, כן. אתה יכול להרגיש שהגוף שלך שווה לכל הדברים, את אותו תחושה, ולהיות קיים. ועדיין תהיל את השאלה המותי. לא, אבל עדיין יהיה הבדל בין התחושה של העני הפנימי לעני החיצוני. כי תגיד, רגע, אבל גם מי שעני זה צורה. אז למה אני חווה הבדל בין מי שעני לבין הכיסא? אתה כרגע שאתה אומר, אני, מה הבנת? אתה הבנת את התשובה? אתה הבנת? הבנתי קצת. מה הבנת? כאילו, עדיין תהיל ישות שרואה כל הצורות שוות, וגם מנגיד את הגוף. אז עדיין תהיה שאלה, למה יש הבדל בין העני ולמה, למציאות חיצונית? תסתכל, כרגע שאתה אומר אני... כי אני גם כן בגלל. כרגע שאתה אומר אני, אתה מתכוון לזה. באופן יחסי, אתה מתכוון לזה, אתה יודע, אבל זה, וזה אותו דבר. למה אני חושב שאני זה זה ולא זה? אין בעיה, תחשוב שאתה אותו דבר. אבל עדיין יש אני, נכון? נכון. זאת אומרת שעדיין יש משהו שאתה חושב שהוא אתה ולא משהו אחר. נכון. למה? אבל זה אותו דבר. לא, אבל יכול להיות, בהתגוננות מסוימת. אני כן יכול להגיע לזה? שמה? כאילו זה שלב התפתחות. שמה? מסוים התפתחות. שמה? אני מגיע לתודעה שכל הצורות, כולל הגוף שלי, כולל הזוגות, כולם שווים. שווים. כולל, כולל מה? אבל חוץ מדבר אחד. אבל יש את אני... שהוא מהות ל... שהוא שונה. אבל במה הוא שונה? שונה לגוף. תראה, כרגע, מה שאתה אומר, זה נראה לך הגיוני. למה זה הגיוני? אתה אומר, אוקיי, זה צורות, אבל הנשמה היא המהות. אז היא אני, וזה רק צורות. נכון. אבל אם יהיה לך לא קצת שכת, אני אגיד, רגע, אבל גם הנשמה זה צורה. ביחס למה? לכיסא. זאת אומרת, זה צורה, וזה צורה. מה זה נשמה? זה לא צורה. מה זה תודה? זה לא צורה, גם זה צורה. זאת ישות וזאת ישות. שתי צורות. אבל מה, ביחס למה שמהווה אותם, קיים אותם, או ביחס למשהו אחר? ביחס לכל דבר. עוד פעם, אתה כרגע, מבחינתך נראה לך שלהזדהות עם הנשמה יותר רוחני. מה האמת האמיתית? שאתה תמיד יש לך גוף. אתה תמיד יש לך גוף. רק רגע אתה אומר, זה הגוף שלי ולא זה. פעם אתה תגיד, הגוף שלי אין משהו אחר על הרצון. קודם כל, יש מציאות כזאת? יש, אבל עדיין אתה קיים כי אתה עדיין יש לך גוף אחר. אתה זה הגוף שלך. כן. הגוף שלך זה הדברים שאתה חושב שהם אתה. אתה זה הגוף שלך, ואתה, והגוף שלך זה הדברים שאתה חושב שהם אתה. אתה זה הגוף שלך, והגוף שלך זה מה שאתה חושב שזה הגוף שלך. מה אתה חושב שזה הגוף שלך? הדברים שאתה מזדהה איתם. אם אתה תסתכל בפרספקטיבה חיצונית, אתה תראה שאין הבדל בינך, בין האני שלך, הכי בסיסי, לבין הכיסא. שום הבדל. אם אתה תצליח לצאת החוצה, להסתכל עלינו בחוץ, אתה לא תראה, אתה... דוגמה, עכשיו אתה רואה, אני פה, פה כיסא, אני כיסא, אני כיסא. אתה תצא החוצה, להסתכל לפה, אתה תראה כיסא ואותך בבת אחת. אתה, תראה, אתה לא תראה בכלל שתיים.
תגיד, רגע, אבל אם זה אותו דבר, אז למה אני רואה שתיים? אם זה כאילו, אם זה צורה וזה צורה, אז למה זאת? למה זה לא אותו דבר? יש פה שאלה יותר קשה, לא אם זה צורה וזה צורה. לא, יש פה שאלה יותר קשה. לא אם זה צורה וזה צורה, למה אני רואה אותו דבר? מאחר שזה אותו דבר, למה אני רואה שזה צורה וזה צורה? שאלה יותר קשה. אתה אומר, אם זה צורה וזה צורה, למה לצורה הזאת אני מתייחס ככה ולצורה הזאת אחרת? אבל השאלה יותר פנימית. השאלה יותר פנימית אומרת, אם שתיהם אותו דבר ממש, אז למה אני בכלל רואה שזה צורה וזה צורה? איך אני בכלל מבדיל בין הצורות? אתה הבנת? כן, כן. מה הבנת? תסביר, מה הבנת? איך אני בכלל מבדיל בין הצורות? אם שניהם צורות, אני מבדיל בין הצורות. אתה לא הבנת. אתה אפילו לא חזרת אחרי מה שאמר לי. אמרתי משהו אחר. אם זה צורה, אתה כרגע שואל שאלה, אתה אומר אם זה צורה, אם זה רק צורה וזה רק צורה, למה אני חווה אחרת את הצורה הזאת מהצורה הזאת? מה שאתה שואל כרגע, זה מה שחשבת ששאלת. לא, אבל יש שאלה יותר עמוקה מזאת. מאחר שאין פה שום צורות, אז זה שאני רואה שתי צורות שונות. אתה כרגע אומר, זה שזה צורה וזה צורה, ושאני מסוגל לראות שזאת צורה אחת וזאת צורה אחת, זה אני מבין. אבל למה לזאת אני מייחס יותר משמעות מלצורה הזאת? נכון? נכון. זאת אומרת, ששאלה יותר פנימית, לא רק למה לצורה הזאת אתה מייחס משמעות מסוימת ולצורה הזאת משמעות אחרת, איך אתה בכלל רואה שתי צורות שונות? הרי זה אותו דבר, הרי אתה מסתכל על אותו דבר. אתה הבנת מה אמרתי? אתה הבנת? אתה פה? אתה נמצא פה? אתה מרוכז? כן, ככה, כן. יש, תראה, יש. יש ככה, אתה רואה יד? אה. אתה רואה יד? אה. עכשיו, אתה אומר רגע, מאחר שזאת יד בפני עצמה, וזאת יד בפני עצמה, אבל שתיהם יד, אז למה אני חושב שהיד הזאת, יש לו אותה משמעות מהיד הזאת? הרי יד זה יד, מה ההבדל? אני אתן לך דוגמה יותר ממשית, בוא ניקח, נגיד, שתי נערות, דוגמה. נעזור כזה הכי ממשי שיש. תראה. תסתכל. מה? לא משנה, תסתכל, תראה. מה אתה רואה פה? נייר. מה אתה רואה פה? יש הבדל ביניהם? לא כל כך. אותו נייר. אוקיי, עכשיו בוא נניח שאתה היית אומר, אני אוהב את הנייר הזה ושונא את הנייר הזה. נניח. אז אתה אומר לי, רגע, אליה, תסביר לי בבקשה, מאחר שזה רק נייר, וזה רק נייר, אז למה אני אוהב את הנייר הזה ושונא את הנייר הזה? זה בעצם השאלה שלך, נכון? למה אני חושב שהנייר הזה הוא אני והנייר הזה הוא לא אני? אבל הם שתי ניירות, הם שווים. אני אומר שיש שאלה יותר קשה. השאלה יותר קשה היא כזאת. טוב, כמה אתה רואה פה? נייר. עכשיו, אם אני אגיד לך שזה לא שיש שתי ניירות שונים שלכל אחד מהם אתה מייחס משמעות אחרת. יש נייר אחד שבטעות, איכשהו, נראה לך שזה שתיים ואת אחד מהם אתה אוהב ואת השני אתה שונא. עוד פעם, יש שתי ניירות. אחד אני אוהב אותו, השני אני שונא אותו. למה? אבל זה אותו דבר, למה את זה אני אוהב את זה אני שונא? בשאלה יותר קשה. המצב שלך הוא יותר מזה. יש נייר אחד, אובייקטיבית יש נייר אחד. השאלה יותר, ואתה משום מה רואה פה שתי ניירות, ואת אחד מהניירות שיש פה אתה אוהב, ואת הנייר השני שיש פה אתה שונא. איפה, מה נייר אחד ונייר השני? לפני שאתה שואל אותי למה אתה אוהב את הנייר הזה ושונא את הנייר השני, נשאל איך בכלל נראה פה שני ניירות, אני מסתכל על אותו נייר. הבנת? מה הבנת? איך יש בכלל צורה? נכון. לא למה אני אוהב את הצורה הזאת לסנן את הצורה הזאת. זו שאלה קטנה. שאלה יותר קשה. מה השאלה יותר קשה? איך יש בכלל אני רואה צורה? איך אני רואה צורה בכלל? איך בכלל יש אני ולא אני?
איך בכלל נכנס לי העני הזה? איך הוא הגיע לפה? איך יכול להיות אני ולא אני, אם אנחנו אותו אחד בדיוק? לא ששתנו דומים, לא שאנחנו דומים. יש רק אותה, יש ישות אחת בכלל, אני אומר ישות אחת לשתיים. אתה הבנת? כן, כן. מה הבנת? תסביר עוד פעם. אני הבנתי ש... כאילו, אני שאלתי איך אני... יש שתי צורות. זה שיש שתי צורות זה כאילו בסדר. לא שאני רואה כמה צורות זה בסדר. זה שכשאני מסתכל לפה אני רואה כיסא כזה ולפה כיסא אחר, זה אני מבין. אבל השאלה שלי זה רק למה אני אוהב לשבת פה ולא אוהב לשבת פה, אבל שתיים כיסא, מה אכפת לי? כן. מה השאלה? השאלה יותר בסיסית, איך בכלל אני רואה כיסא? איך אני רואה בכלל משהו? משהו מוגדר. משהו מוגדר. הרי איך יכול להיות שכשאני מסתכל לפה, וכשאני מסתכל לפה אני רואה שתי כיסאות שונים, אני מסתכל לאותו מקום. או איך אני קיים, זה גם לא? כן, זאת אותו שאלה. עכשיו, אלא מה? שהשאלה הזאת, אם אתה תבין אותה, אז בעצם קיבלת את התשובה. כן. בעצם השאלה שלך, מה שאני מנסה להגיד לך, שאם אתה רוצה תשובה לשאלה למה אתה מזדהה עם זה ולא מזדהה עם זה, אין תשובה מוחלטת לשאלה, זה כל שאלה שתהיה לך, ולמה זה ככה ולא אחרת? בסוף זה מגיע לאם הכל אחד איך שתיים, אם אמרו אותי אחת, איך שיש מנה שתי צורות שונות, וכשתהיה יותר אמיתי עם עצמך, אתה לא תבדיל בין הצורות למהות, ואז לא תהיה שום שאלה. התשובה מוחלטת אין לשאלה הזאת. בסדר, עוד שאלה בזה. באחד ההרצאות שמעתי שיש פחד גדול להיעלם. עכשיו ככה, עכשיו, כאילו זה הכי פחד, הפחד הכי גדול. או אחד הפחדים הגדולים.